הנושא שאני התבקשתי לדבר עליו הוא השריפה והשפעותיה על בריאותות הלוחמי האש. אז ככה הוצג לי הנושא, ושני דברים אני כבר רוצה להגיד לגבי השם. אחד, עדיין אנחנו לא יודעים על ההשפעות של השריפה על הכבאים, וההרצאה שלי תראה עד כמה אנחנו עדיין לא יודעים. ובית, אני לא יודע למה כל דבר בישראל צריך להיות לוחמי. כבאים, זה פעולה חשובה וכדומה, אבל לא כל דבר חייב להיות מלחמה. מה אנחנו, הנתוני רקע שיש לנו על האירוע שהיה בקרמל? יש בישראל כ-1,500 כבאים סך הכל, מתוכם כ-800 השתתפו בתהליכי כיבוי השריפה בשלבים השונים. אזור חיפה והצפון יש 180 כבאים, כך שאתם רואים שגויסו כבאים רבים לעזרה. הכבאים עובדים כחלקם במשרה מלאה, חלקם במשרה חלקית, זאת אומרת, זאת קבוצה לא הומוגנית לגמרי, ובדרך כלל בפעילויות הכבאים ביומיום מדובר לא רק בכיבוי שריפות, אלא יש להם גם משימות נוספות. מה אנחנו כן יודעים על אפיון עבודת הכבאים? ככלל, זאת עבודה פיזית מאומצת, תנאי שטח מורכבים, טיפוס על סולמות עם לבוש מגן שהוא מאוד כבד ולא נוח, עבודה בגובה על משטחים לא יציבים, עבודה בתנוחות גוף קשות, צורך בנסיעת מסעות כבדים, וכן קיימת סכנת היפגעות מאש, גופים נופלים וכדומה. חשיפה לאש עצמה וחום, ועבודה באזורים עם טמפרטורות גבוהות מאוד. כלומר, העיסוק הזה משלב או כולל סיכונים מסוגים רבים מאוד, וכמובן שההשפעה על הבריאות היא השפעה מצטברת. מבחינת האפיון של הסיכונים בכיבוי שריפות, אז החשיפה היא בעיקר לסוגים מסוימים של גזים, CO, ציאנידים, תחמוצות חנקן, בנזן, פוליארומטיק הידרוקרבונס, מתכות וכדומה, כמובן לפי התנאים, תלוי איזה מתקן, איזה מבנה, איזה אזור אנחנו עוסקים בו. העבודה קשורה בסטרס גבוה, ולכן קיימים סיכונים פסיכולוגיים. קיימים לא מעט סיטואציות של אנשים רואים סכנת מוות מיידית, וכאשר אנשים נמצאים בסיטואציות מסכנות חיים, התגובות שלהם בהמשך יכולות להיות קשות וממושכות. מבחינת אפיון הפגיעות השכיחות, כמובן חלק גדול מאוד זה פגיעות שריר ושלד, כחלק מהמאמצים הפיזיים שקשורים בזה, פגיעות במערכת הקרדיו-וסקולריות, ואנחנו ראינו בהרצאה הקודמת את הקשר החזק מאוד עם גיל, ולפי השקיפויות שאני ראיתי, אני חושב שמיד צריכים להחליט שגיל 60 הוא גיל חובה ל-retirement של כבאים. כמובן ש... כבאים שחייבים להיכנס לאזור של שריפה, החשיפה לאשן, אש וגזים שונים גורמת לפגיעות במערכת הנשימה, ושם אנחנו מצפים לנזקים קשים, נזקי שמיעה, ותמיד צף לו כל פעם שאתה עוסק בקבוצת עובדים, הנושא מה קורה עם מחלות ממאירות, וזה לעצם האיום הגדול שכל הזמן עומד מאחור, מי יכול להבטיח לנו שלא נחשפנו לחומרים מסרטנים ושהעבודה הזאת לא קשורה בסיכונים של פיתוח סרטן בגיל כזה או אחר. לגבי הפגיעות החריפות, כמובן שהטיפול הוא מיידי במתקני הרפואה הקיימים ורפואת החירום מטפלת בזה, זה לא הנושא שאותנו מעניין, ואני אגיד על זה מספר מילים מיד. המחשבה שיש לנו כרגע היא, הייתה פה קבוצה, היה פה אירוע, יש מקום לעקוב אחרי הקבוצה הזאת לאורך זמן, ומדובר באורך שנים, בכדי לראות אם ואילו נזקים התפתחו לאורך זמן. הדבר הזה מחייב בניית מערך מעקב מאורגן, מערך של בדיקות תקופתיות, איסוף מידע בצורה מסודרת ואפשרות קודם כל להעריך את המידע המקיף הזה בצורה מסודרת ולהעביר את המסקנות שלו לקבוצה הנבדקת.
המחשבה הזאת נובעת בעיקר מאירועים דומים שהיו בכל מיני קבוצות בעבר. כמובן כולם מדברים על האירוע ב-9-11. יש לנו אולי במידה מסוימת דוגמה טובה מהאירוע של הימאים בקישון. ואחד הדברים שלנו כאפידמיולוג מאוד מאוד חשוב, זה שיהיה לנו את אוכלוסיית המחנה. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם כל לאסוף ולדעת בדיוק מי היה שם, שנוכל לייחס אם וכאשר יקרו מקרים, ולבנות rates מבוססים, שבנויים על משהו שאנחנו יודעים אותו, ולא רק להישאר עם המקרים שאנחנו לא יודעים לייחס אותם, כי אם המקרה הבודד קיים, וקשה מאוד להעריך אותו כמקרה בודד. במה אנחנו מאפיינים את קבוצת הכבאים בדרך כלל? קיימות דרישות של כניסה לעבודה, של רמת בריאות מסוימת, זאת אומרת, הקבוצה הזאת יש לה איזו סלקציה מסוימת בכניסה לעבודה, שנקרא ה-Pre-Employment Healthy Worker Effect, זאת אומרת, הקבוצה הזאת כשהיא נכנסת לעבודה, רמת הבריאות הממוצעת שלה טובה יותר מכלל האוכלוסייה. יש סלקציה שאומרת שרק אנשים ברמת, בפרופיל צבאי למשל, מסוים כזה או אחר יכולים. והבדיקות האלה מאשרות שאנשים האלה חופשיים ממחלות, ובפרט לכל מה שקשור במערכת הקרדיו-וסקולרית. העובדה שיש בדיקות כניסה לעבודה מאפשרת לקבל איזשהו פרופיל בריאותי בכניסה לעבודה, שניתן, הוא הבסיס להשוואה לדברים ש... אם וכאשר יתפתחו בעתיד. האירוע הזה של השריפה בקרמל העלה על פני השטח בעיה מאוד קשה, משום שקיימת כבר יותר מ-10 שנים הצעת חוק מפורטת המסדירה באופן מקיף את כל נושא הבטריות והבטיחות הקשורים בעבודת הכבאים. הייתה ועדה שבתקופה מאוד ממושכת הקימה ותכננה הצעת חוק מסודרת עם הרבה הסתכלות על מה שנעשה במדינות העולם. ההצעה הזאת הולכה על שולחן הכנסת לפני 10 שנים ב-2001, ועד היום לא אושרה משום שאין את המשאבים הכספיים. המחוקק היום דורש שכל הצעת חוק בנושא בריאות העובד המחייבת הוצאות או משאבים כספיים מוכרחים להראות מאין באים המקורות, וכל משרד הסביר למשרד האחר למה בעצם חובתו לשלם. כתוצאה מכך, הדברים האלה שכבר היו צריכים להיות מופעלים לפני 10 שנים, עד היום עדיין זה מונח באיזושהי מגירה במסדרונות הכנסת. למה זה חשוב לנו? מפני שכשעברתי על סעיפי התקינה, הם מאוד מאוד מבטאים את מה שאנחנו מתכוונים לעשות. מפרטים את היקף בדיקות הכניסה, את רמת הכשירות שלהם, מה הן בדיקות המעקב, מה עושים בעקבות חשיפה חריפה, ודבר לא פחות חשוב, שבתום השירות של הכבאי, לפני שהוא יוצא לגמלאות, נעשית עוד פעם בדיקה מקיפה שפחות או יותר אומרת, והיו לו בדיקות, את בעיות בריאות, שיוכל להתייחס מהם מיד. מערכת הבדיקות הרפואיות שאנחנו רוצים להקים למעשה מאוד מאוד חופפת ותואמת את מה שהצעת החוק הזאת מציעה. איך אנחנו מתכננים לעשות את העבודה הזאת? קודם כל לאתר את הכבאים שהשתתפו, ויש לנו כרגע שיתוף פעולה מלא מהגופים האחראים עם רצון מלא לשתף פעולה ולתת לנו את הרשימות המלאות של האנשים האלה. על ידי שאלונים להגיע לכך שנוכל לקבל רישום מלא ומדויק מה כל אחד המסע מהם, איזה אתר הוא עבד, כמה שעות, איזה אמצעי מיגון עצמי היו לו וכדומה. והמחשבה הייתה כמובן, ככל שנעשה את זה קרוב לאירוע עצמו, המידע יהיה יותר אמין ומלא. עדיין לא הצלחנו לצאת לדרך, אבל אנחנו מקווים ממש בתחילת אפריל לצאת לדרך. השאלון יכלול כמובן גם הרבה פרטים לגבי ההיסטוריה הרפואית, תלונות בריאות בעקבות המעורבות בשריפה, לאיזה שירותי בריאות הם פנו ומה הדברים שנעשו איתם. ננסה ככל האפשר לעשות מספר בדיקות לאשש מצב בריאות. בגדול,
תקציב הנוכחים לא מאפשיר לנו לעשות בדיקות רפואיות, אנחנו כנראה נסתמך יותר על מידע שנאסוף מתיקים רפואיים. בהמשך, המחקר הזה יתרכז בבדיקות, במעקב תקופתי, אני מניח שאחת לשנה, לראות האם צצו ועלו בעיות בריאות חדשות, וכמובן, כאשר נאתר בעיות בריאות, בפרט אם אלה בעיות בריאות המשותפות לכלל הקבוצה, אנחנו נמליץ על מאמצי התערבות על מנת לטפל בבעיות האלה, וכמובן, כל המידע הרפואי יימסר לכל האחד מהאנשים באופן פרטני. יעשה סיכום מצד אחד של הקבוצה ללא מידע פרטני, ומצד שני, כל אחד מהנבדקים יקבל מידע על אם ומה נמצאו במהלך הבדיקות האלה. בסיס הנתונים האלה, שאני קורא לו רשם הבריאות, הוא יהיה איזשהו תהליך של איסוף נתוני בריאות לאורך זמן, בחיפוש אחר השפעות ארוכות טווח, ואם יהיו, אנחנו לא טוענים שיש. וכפי שאמרתי קודם, העברת דיווח הממצאים למשתתפים, וכן בצורה מסודרת לגורמים כאלה ואחרים. ובעתיד הדבר הזה יאפשר לנו להראות האם האירוע המיוחד הזה אומנם קשור באיזשהו אפקט ארוך טווח של על הקבוצה שהשתתפה בתהליכי הכיבוי. אנחנו מקווים שגורמי רווחה ובריאות שונים יוכלו להשתמש בבסיס המסודר הזה, אבל כמובן קיימות כמה בעיות. קודם כל, הנכונות של הקבעים להיענות לבדיקות הסקר ולמילוי השאלונים. הפנייה שלנו היא וולונטרית לחלוטין. נכונות של גופים בשירותי הקבעות וקופות החולים להמציא מידע, ככה שנוכל להקים רשם בריאות משמעותי. אני מצפה שהדברים האלה ילכו. אם בכלל, מה אנחנו מצפים שאנחנו איזה בעיות אנחנו מצפים שנוכל לזהות? בראש ובראשונה, השפעה על ריאתית, ואת זה אנחנו נוכל לעקוב אחרי קצב השינויים בתפקודי הריאה, וזה דבר שיש לנו עליו מדדים כמותיים ויחסית, הוא לא קשה לעשות. יש לנו היום ידע די מסודר על שינוי בתפקודי הריאה כפונקציה של הגיל, ואנחנו נראה אם אצל האנשים האלה הקצב הוא מזורז יותר. הערכה של המערכת הקרדיו-וסקולרית, גם היא נותנת לנו היום מידע די מסודר, די כמותי או מספרי, שאנחנו עם מדדים כאלה שאפשר להשוות אותן בין בדיקות עוקבות. ואחת הבעיות שאני לא יודע עוד בדיוק איך אנחנו נתקוף אותן, אבל היא חשובה מאוד, זה ההופעה המאוחרת של שימנים של חבלה, תסמונת חבלה, בתר חבלתית, post-traumatic stress disorders, שאנחנו רואים שמתפתחות בקבוצות כאלה, בפרט באנשים שהייתה להם תחושה שברגע מסוים הם היו בסכנת מוות ואיכשהו השתחררו ממנה. גם לדברים האלה קיימים היום מדדים שאפשר לעבוד להם. כמובן שכל הדברים הקליניים שיתגלו יופנו למערך הקליני וכל האנשים שייכים למערכת רפואית כזאת או אחרת. ובגלל שאנחנו יודעים שחלק גדול מתלונות הבריאות, התביעות או חששות בקרב האוכלוסייה שהייתה באירוע כזה מתעוררות רק שנים לאחר האירוע, חשוב מאוד שיהיה לנו בסיס נתונים מסודר שיאפשר לנו לתת תשובות אחראיות באם תתעוררנה שאלות כאלה. תודה.